אני רוצה אח קטן. כתבה ריקי זקן. אני רוצה אח קטן, כזה חמוד ורח, כמו שיש לאיתן, חברי מהגן. יש לו תינוק, כזה קטן ועגול, ומאוד מאוד מתוק. ניגשתי לקופה, ביקשתי ממנה, אמרתי לה, בבקשה, אני רוצה אח קטן. בלי בעיה, אמרה הקופה, רק שתדע שיהיה לך אח קופיף קטן. אח קופיף? לא רוצה אח קופיף. ניגשתי לפילה ומאוד בנימוס אמרתי לה, בבקשה, אני רוצה אח קטן. בלי בעיה, אמרה הפילה, רק שתדע שיהיה לך אח פילוני נוני קטן. לא פילוני נוני, אני רוצה אח כמוני. ניגשתי לזברה, לקרנפה, ולג'ירפה, ולעוד חיות כמה. אפילו ביקשתי מדודה ברכה. אני רוצה אח קטן, עם ידיים קטנות, ורגליים קטנות, וראש של בני אדם. ולא של חיות. דודה ברכה שלחה אותי לחסידה. הלכתי. מה יש לי להפסיד כבר? אולי במקורה אמצא לי אח. בלי בעיה, אמרה החסידה. רק שתדע שיהיה לך אח. עם מקור קטן, ותמיד הוא יעמוד על רגל אחת. דודה ברכה לא ידעה שהחסידות לא מביאות את התינוקות לכאן, זו רק אגדה. החסידה חשבה, אולי בין הפירות והירקות, תמצא לך אח קטן. הגעתי לשוק ליד. אמרתי, באתי לחפש כאן אח קטן. חיכו אליי כולם. ילד, לך לאבא ואימא שלך. הגעתי הביתה. ממש מותש, עשיתי אמבט ונשכבתי במיטה. אומר לאמא ואבא מחר שלא משנה לי מאיפה ואיך, העיקר שיביאו לי אח.